אדון נתן באמת יום מיוחד היום, ונחשוב ביחד מה דבר אדוני הוא אומר עלינו. אני רוצה שהיום אנחנו נחשוב מי אנחנו בישוע, איזה סטטוס אנחנו קיבלנו בישוע המשיח. ומקום המרכזי, ובעצם המקום הזה זה השם של המסר, זה כתוב בשנייה לקורינתים. בפרק ה', פסוק שבע עשרה. שנייה לקורינתים, פרק ה', פסוק שבע עשרה. ובכן, מישהו במשיח בריאה חדשה הוא, הישנות עברו, והנה הכל נהיה לחדש. חבר'ה, פה כתוב שלכן מישהו... מי שבמשיח הוא בריאה חדשה. זה מעמד שלנו לפני אלוהים. זה סטטוס שלנו. להיות בריאה חדשה. אדון קרא לך, אדון קרא לי, להיות בריאה חדשה, חדשה שלו. וזה קורה עם כל בן בנד... אדם, כמו שאנחנו קראנו, כל מי שהוא במשיח. זה קורה אם אתה במשיח, אם אתה התחלת את הקשר עם משיח, אם משיח נכנס בחיים שלך, משהו קורה בחיים שלך, משהו משתנה בחיים שלך, אתה הופך להיות בריאה חדשה. אתם יודעים שדבר אדוני מתאר לנו אלוהים, אלוהים שברא את השמיים והארץ, והעולם שהוא כל כך כל כך יפה. אחרי כל השנים האלה, כל הקלקולים שעשה בן אדם לטבע, אנחנו עדיין יוצאים ונהנים מנופים, מכל הצמחייה, מכל החיות, ציפורים. כל פעם שבן אדם, הוא יוצא לטבע, הוא מתרגש, הוא נהנה. כמה יפה אדון ברא את העולם הזה. כמה הוא השקיע לבריאה. אני במקצוע שלי מהנדס, ויוצא לשבת ולחשוב על כל מיני חלקים חדשים, לחשוב לעשות אותו ככה, ככה, מרובע, עגול. אתה יושב וחושב, חושב. איזשהו חלק אחד לעשות, אתה חושב. כמה אלוהים ברא, כמה הוא חשב, כמה פינות הוא הגל. שאנחנו בעין שלנו נסתכל ויהיה לנו יופי וטוב. אלוהים אוהב לברוע, אוהב לעשות, אוהב את הבריאה שלו. ואם אנחנו נסתכל היום על העולם שלנו, מה קורה היום, איזה חדשות יש בעולם שלנו, לאן הולך את העולם שלנו, מה חדש בעולם שלנו, מה ההישגים בעולם שלנו, במה העולם שלנו גאה היום. חבר'ה, אם אנחנו נסתכלים, מסתכלים על זה, אנחנו רואים שהעולם הוא נמצא בתהליך כזה, כן? ודברים שהיום העולם גאה בהם, זה דברים נוראים, מצעדי גאווה. היום אנשים גאים, העולם שלנו, העולם ספציפי שלנו, העולם המערבי, הוא גאה בחירות שקיבל בן אדם. כל אחד הוא יכול לעשות מה שבא לו. ילד יכול לעשות מה שבא לו. והורים אסור לעשות אותו, להגביל אותו, לעשות לו משהו. צריך לתת לו כל הזכויות, כל ילד היום בבית ספר לומד מה הזכויות שלו, ואנחנו גאים במצב הזה. או דברים אחרים, מה שקורה היום בחיים הנישואים, כמה כל המבנה שאדון שם, מבנה המשפחתי, הוא היום מדרדר. אנשים חיים... חוץ ממסגרת בחיים הנישואים, ובכלל אומרים למה להתחתן, למה להביא ילדים, והרבה הרבה דברים כאלה, ואנשים לא אומרים את זה בסתר, אומרים את זה בגאווה, זה הישגים שלנו היום. אנחנו חיים בתוך העולם שהוא עבר את הארס, ארס של החטא. וביחד עם זאת, אנחנו גם מזכירים את אלוהים שקורה משהו רע, אומרים, אלוהים אתה אשם, למה אתה לא שמרת? בעולם כזה אנחנו חיים היום. מה עושה אלוהים היום בעולם הזה? מה התשובה של אלוהים לעולם שהוא כל כך מדרדר ונופל? מה אלוהים עושה היום? הוא לא רק מחכה למשפט מתי לשפוט את העולם הזה, גם זה יגיע מתישהו. אבל מה פעולה נגדי, נגד הדברים האלה, נגד כל הדברים החדשים האלה, שהם חטא, שקורים בתוך העולם שלנו? ותשובה, שאלוהים גם בימים שלנו, הוא עושה בריאה חדשה. אלוהים עושה בריאה חדשה. הוא גם ממשיך להיות בורא, הוא בורא משהו חדש. אבל החדש הזה, במקרה הזה, זה לא העולם החיצוני, העולם היפה, זה איזשהו... Таліх пнімі шикуре бетоха а наі мамінім Кмішиба машиях іша у брія хадыша. Адон буремашше хадаш Маілёя коем Яшла ноём сімха кдуля емхаабакі чмон по маю хелікмікіла Аальхлікілахлікігіем уРімхлікігібідраіахрот אבל הם קיבלו היום החלטה, זהו, די, אני בוחר בישוע. אני רוצה את ישוע בחיים שלי, רוצה ללכת אחריו, לא רק היום, לא רק עכשיו, דרך כל החיים שלי. ואנחנו שמחים מאוד שמקבלים את ההחלטה, שמחים מאוד שקורה משהו בפנים, עמוק בתוך הלב, שמביא את הבן אדם לקבל החלטה הזו, שאני רוצה ללכת אחרי ישוע. х. Лёррак ля лолі оттахан наваляцор, лемм шиля лехет. Зарія шиланну, займаша дон руцибиха им шиилану, Щ нахнув не лех, а харрав, не леха харрав, А танімца ббытта ліх, Анініца бта ліх. А нахну льётті пасну лезе шуарви ю швим шама, нахну льхима харе дон. Кмо шита медим альхохара ішуо. Коль покерім каму Плюють ду аншо і каху там. הם לא ידעו איזה שיעור הם יקבלו מאדון, אבל היה להם אמונה לקום וללכת אחרי אדון ישוע. והוא פעל, והם ראו איך הוא פועל בחיים של אנשים אחרים, ולמדו ממנו. זו הקריאה שאנחנו קיבלנו בחיים שלנו, וזו התשובה מאלוהים כשהוא פונה, כשהוא, כשהוא היום בורא את החדש בתוך הלבבות של האנשים. בברית חדשה אנחנו קוראים על הדרך שישוע פתח לנו בבשורה על פי פילוקס, בפרק י"ז, בפרק 17, אנחנו יכולים לקרוא פסוקים מ-20 עד 21. זו תשובה של ישוע על שאלה ששאלו אותו. שוב, זה לוקס, פרק 17, פסוקים מ-20 עד 21. מתי תבוא מלכות האלוהים? והיה נותן לאמור, מלכות האלוהים לא תבוא במראה עיניים, ולא יאמרו הנה פה או הנה שם, כי מלכות האלוהים הנה בקרבכם היא. שאלו את ישוע את השאלה, מתי תבוא את מלכות השמיים? מתי זה יקרה? אנשים באותה תקופה הם היו מחכים, מחכים להתגשמות הנבואות, מתי עם ישראל, הוא יתפוס את המקום הגבוה הזה. הם היו בציפייה, הם היו בהרגשה שצריך משהו לקרות, ובהתאם לזה הם חיכו למשיח, שהיה צריך להגיע ולהביא עם ישראל למקום הגבוה הזה. וכשבא ישוע, מה התשובה שהוא נתן פה לאנשים? מה הוא אומר? הוא אומר שזה לא יקרה בצורה, בצורה כזו שזה יהיה ממש ממש מלכות. הוא אומר שזה יקרה בתוך הלב. לא יאמרו שהנה פה או פה או שם, כי מלכות האלוהים הנה בקרבהם. אני רוצה להגיד שכן, התגשמו מתישהו נבואים, נבואות, ואנחנו ממש ממש קרוב לזה. מתי באמת המלכות שמיים יהיה פה? אבל כרגע, עוד שזה לא מתגשם, אדון בונה את המלכות שלו בלב שלנו, בתוך הלב שלנו. זה מקום העבודה שלו, וזה ממש ממש אינדיבידואלי. בן אדם אחד, הוא פותח את הלב והוא מאמין, והלב שלו הופך להיות למקום איפה אדון בונה את המלכות. ויש כל כך הרבה אנשים אחרים שלא מבינים את זה, סגורים. הם נמצאים פשוט בחוץ, הם לא מבינים את האנשים האלה שקיבלו את מלכות השמיים. ישוע הביא לנו מלכות השמיים. הוא בא כמלך, הביא את המלכות. אז להיות בריאה חדשה, זה, זה אומר שאנחנו שייכים למלכות של ישוע. כל כך מעניין לראות איך אדון פעל בתוך הלבבות. אני רוצה שאנחנו ניקח דוגמה של, של פטרוס. זה כתוב במתי בפרק 16. במתי בפרק 16. בואו ניקח פה פסוקים מ-13 עד 17. בואו נסתכל, כן, על ה... אירוע אחד שהיה בחיים של ישוע עם תלמידים שלו. שוב, מתי 16, בואו ניקח פה פסוקים משלוש עשרה עד שבע עשרה. ויהי כבוא ישוע אל גלילות קיסרין של פיליפוס, וישאל את תלמידיו לאמור, מה אומרים האנשים עליי, מי הוא בן האדם? ויאמרו, יש אומרים יוחנן המטביל הוא, ואחרים אומרים אליהו. ויש אומרים ירמיהו, או אחד מן הנביאים. ויאמר עליהם, ואתם, מה תאמרו? מי אני? ויען שמעון פטרוס ויאמר, אתה הוא המשיח בן אלוהים חיים. ויען ויאמר אליו, אשריך שמעון בר יונה, כי בשר ודם לא גילה לך את זאת, כי אם אבי שבשמיים. אנחנו רואים את השיחה של ישוע עם תלמידים שלו. והוא מתישהו, בתקופה מסוימת, הוא שואל אותם את השאלה. הוא שואל, מה אומרים עליי בני אדם? שואל את השאלה, אפשר להגיד ככה, מתחיל לשאול מרחוק, מה אומרים עליי אנשים אחרים? הוא מקבל כל מיני תשובות פה מתלמידים, מישהו אומר ש, אה, שמעתי שאומרים עליך שאתה יוחנן המטביל. שמעתי שאומרים עליך שאתה כמו ירמיהו או אחד מהנביאים. אחר כך ישוע שואל את השאלה המרכזית, מי אני בשבילכם? מה אתם חושבים מי אני? אנחנו פה רואים את התשובה שבאה משמעון פטרוס, ממש תשובה שפשוט נשפכת מתוך הלב. יען פטרוס ואמר, אתה הוא המשיח בין אלוהים חיים. ואנחנו רואים שאחר כך ישוע הוא אומר שאשריך, שמעון, כי לא בשר ודם, גילה לך את זאת, כי אם אבי שבשמיים. זה מעניין לראות כמה לישוע היה חשוב לשמוע את התשובה של פטרוס, וכמה התשובה הזו הייתה יקרה. אתה משיח בין האלוהים. П Ссламата умерзе каха Мефота шамат Ишуаши я им томеим люя кол мерла так шивунімашшияхті скирунімашях, анімашшиях, Ка им баббо мні та скірлі забіхля люя каха Люді берзе баля выкіблюриффуарбепа ми амарлі альті саруліфи ха. לא חיפש את הפרסומת, הוא לא הלך, לא עמד בבית כנסת, אני משיח, אני משיח. זה לא היה כיוון שלו. מישהו רצה שבן אדם שבא לאמונה, הוא בא מתוך התגלות פנימי שהוא מקבל מאלוהים. ופה אנחנו רואים שזה קורה עם פטרוס. הוא בא והוא מתוודה, אתה בן האלוהים. אבל פטרוס, אתה שמעת שאחרים אומרים משהו אחר. פרושים בכלל אמרו שהוא בא, הוא את השדים בכוח של בעל זבול. מישהו אומר, כן, הוא בן אדם טוב, מכובד, כן, כנראה הוא נביא. אתה שומע קצת פה, אתה שומע קצת פה, אחד אומר ככה, אחד אומר ככה, אבל מה התשובה שלך? מי ישוע בשבילך? זו שאלה הכי הכי חשובה בחיים שלנו, אחים ואחיות, דור צעיר, אנשים, כל מי שרוצה ללכת אחריו, יום אחד לענות מי ישוע בשבילי. והתשובה הזאת היא צריכה לצאת לא מאנשים אחרים, היא צריכה לצאת מתוך הלב שלך. וישוע אומר, אשריך, פטרוס. זה בא מבפנים, זה בא מתוך עבודה שקרה בתוך הלב שלך. בריאה חדשה, משהו חדש. שמעון פטרוס שפעם היה דייק, שפעם היה כל כך רחוק מנושא אמונה, שהיה חי בדרכים שלו, אבל היום הוא נמצא והוא מסתכל על ישוע ואומר, אני יודע מי אתה ישוע, אני מכיר אותך, אני יודע שאתה בן האלוהים. תראו, כשאנחנו מקבלים את זה עמוק מתוך הלב,

אבל אתה יודע משהו אחד, אדון פעל בקרבי, אני יודע מי זה ישוע, אני יודע שהוא בן האלוהים. מה שאתה מקבל בתוך הלב, את הרצון הזה, את המשיכה, את ההתגלות, זה משהו יקר, זה לא בא ממך, זה לא שאתה חכם וחשבת, זה פעולה של אלוהים בתוך הלב שלך, וזה מאוד מאוד יקר. ми гале лихае та сот, у мигае лихае пауляшило Зацарихліют якарбиха им шиилану. Зацирихліютмпні нак, моза аав Кмо табаше нахну сам ми ля едба, кідаше табатазу лёётті пове, лёи ляхлі і бу таббат як кара У то давар Пауляшае донусыбеха им шилану, зацарихліют якарбіш вильха вбівлі. וזה חשוב וחשוב וחשוב לדעת את זה, כי אדון קרא לנו להיות בריאה חדשה. ירמיאגו, פרק 31, פסוקים מ-30 עד 34. אני רוצה שאנחנו נסתכל את הפסוקים האלה, מקום מאוד מאוד מוכר. זה מקום חזק בברית הישנה שמדבר על הברית החדשה. אנחנו רואים פה את ההבטחות. פסוקים מ-30 עד 34. נאום אדוני, וקראתי את בית ישראל ואת בית יהודה ברית חדשה. לא כברית אשר קראתי את אבותם ביום מחזיקי בידם להוציאה מארץ מצרים, אשר המה הפרו את בריתי ואנוכי בעלתי בם, נאום אדוני. כי זאת הברית אשר אכרות את בית ישראל אחרי הימים ההם, נאום אדוני, נתתי את תורתי בקרבם, ועל ליבם אכתבנה, והייתי להם לאלוהים, והם היו לי לעם. ולא ילמדו עוד איש את רעהו ואיש את אחיו לאמור, דעו את אדוני, כי כולם ידעו אותי, למקטנם ועד גדולם, נאום אדוני, כי אסלח לעוונם ולחטאתם לא אזכור עוד. אמן. אמן. нагі ту далелябрита Хадаша. Каматтовшидоннатанланну ббрита Хадаша. Врімы мы нахну нестакеляля історія, кен нестакеляль, ам Исзраэл. Бколяні саёнкше дон Уйцы там Израмі мецраем. Бямкі блю шама Боваре та тура. Паніраккоках пашут,рак ціках выта а седзе. אבל אנחנו רואים שאפילו שם במדבר הם נכשלים, הם לא עומדים בקריטריונים של אלוהים, הם נופלים. ואחר כך כשעם ישראל נכנס לארץ, לארץ שלנו, לארץ מובטחת, מה קורה שם? האם תורה שהם קיבלו עזרה להם להיות בשלום עם אלוהים? בואו ניקח את הכתובים. בואו נסתכל כל מה שכתוב בספר השופטים, כל ההיסטוריה. ברגע שמת דור שידע את אלוהים, דור של יהושע, עם ישראל ישר, ישר, ישר מתגלגל, להיות כמו כל העמים, ללמוד לאיזה עלילים הם מש, משתחווים, ונופלים, ונופלים, ונופלים. ואלוהים בחסד שלו מציל את העם, שוב ושוב מציל את העם, ומחזיר אותו בנאמנות שלו. комляаш мидуто Дакаае коля истор? Колястор Куфаш бриташина Труменшейом халомліфаход хелек меам Израел закае тура Ма тиш ти даруем дати им, коля михаким, лінодбета микдаш, еле яким шувата коля мареет ляк зора хора Аваряну шама. זה לא עזר, זה לא שינה את הלב. קורבנות האלה שהביאו בבית המקדש, הם לא שינו את הלב של בן אדם. ופה אדון אומר לנו, הוא אומר את זה דרך נביא ירמיהו, לפני מאות שנה לפני שזה מתגשם, שזה ברית חדשה שאני הולך לקרות עם עם, עם ישראל, ברית אחרת. מה שונה בברית הזו? זה ברית. שמשנה את הלב. זה משהו בפנים, משהו עמוק. כשאדון כותב את המצוות שלו על הלב שלך. חברים, לב זה מקום הכי הכי... אחי... אפשר להגיד ככה, זה כספת, קצ... איפה אנחנו שומרים דברים הכי הכי יקרים בחיים שלנו. זה לב של בן אדם. הרבה פעמים להרבה אנשים זה כמו כספת, אנחנו לא... зарімлі в тох те лев. Вмер шамані хто вдзе. Шам ми катухтохи ха Дварімшані евлясот, вдоримшані і суне ша наши усім. Вім за кату біфнім, Кварлю це ріх лімодуха, влідовфа реха, влягітліхазе, Атасета се, забами біфнім, забами біфнім Бріяха даша. כשיש לנו קשר עם אלוהים, הוא בונה בחיים שלנו דברים שלו. הוא מדבר אלינו דרך דברו, הוא מוכיח אותנו, הוא מלמד אותנו, הוא מרים אותנו, וזה קורה אצל מאמינים בברית חדשה, זה צריך לקרות בחיים שלנו. אדון קרא לנו להיות בריאה חדשה בתוך העולם שמתקלקל מיום ליום. יש לנו זכות. хулибрияхдаша. Бо нузе, бо нагідончата баартабі. Чата сам те би то халепшилі та двори хадашха. Ча баарта били би то халяма Хаш Я ви лихай такавод. Макома харонше тоні саемзи кату би ля Глатим. באלה גלטים, פרק 6, פרק ו', פסוק 15. כי במשיח ישוע, גם המילה, גם האור לה, אינן נחשבות, כי אם בריאה חדשה. אפשר להגיד אמן. במשיח ישוע, פה כתוב דברים שלא נותנים את המשקל, כן? канеслі мархуташа маємома Тдат зче катушише та і уді За вошама Яшрак даха би мед хашв та бріяаша. дон бара тохиха брі'ядаша шило. Коль бріяхадаша зоннукібальну деревях ї щоомете вренну. Упатахлану деревях, лікабель сліхата хатаї. Лкабелі да михадаш, лікабили троха кодиш. И мїшуль, а я металя слав, анахну льну хлім лікабилидзе. Вєшла нойом зманче, нахну ми у хатзу хрими тамашшу ааввуринну, Та маве чло. Коляк вураіва акчував Алаха дасов ви металя слав. Бо наріхите да варше йш ааввуринну. בואו נקבל עם הערכה תהליכים שהוא רוצה לעשות בקרבנו. בואו נהיה פתוחים עבורו, נפתח את הלב בשבילו. אנחנו נתפלל ונכין את הלב שלנו לפני סעודת אדון. אבא אבינו הקדוש בשמיים, אנחנו מודים לך אדון על היום הזה, ותודה על השמחה שאתה נותן לנו, על הניצחון שאתה נותן. היום, אדון, בחיים של אנשים, תודה לך, אדון. תודה, ישוע שבעולם הזה, שמתרחק ממך, אתה מקים היום אנשים שמחליטים ללכת אחריך. כי אתה פועל, אדון, כי רוח הקודש פועל בלב. או, אדון ישוע, אנחנו כל כך מודים לך שאתה שינית את הלב שלנו פעם אחת, אדון. כשהיינו אויבים שלך, כשלא ידענו אותך, אדון, אבל אתה שינית את הגישה, אתה, ישוע, גילית את האהבה שלך כלפינו, אדון. תודה לך, ישוע, שפעם אתה היית רחוק מלב, אבל היום אתה יקר עבורנו, אדון. אדון, תודה לך על האהבה שלך, ותודה לך שביום ויום אתה איתנו, אדון, ועוזר לנו. תודה שאתה היית נאמן עד הסוף, אדון. תודה שאתה עלית על הצלב. תודה שאתה נתת לבשר שלך לעבור עינויים, ונתת לדם שלך להישפך עבורנו. ישוע, אנחנו מודים לך. מודים לך מכל הלב. והיום אנחנו רוצים להכריז שמי שבמשך הוא בריאה חדשה. בזכותך אנחנו קיבלנו את זה, אדון. ואנחנו רוצים לחיות כבריאה חדשה, להביא לך כבוד, אדון. אנחנו בריאה שלך, אדון ישועה. תבנה מלכותך בקרבנו. אנחנו מבקשים בשם ישוע המשיח, אדוננו. אמן.